Pinchas. אומר רש"י הראשון, השבטים היו מבזים אותו והיו אומרים, ראו בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה והרג נשיא שבט מישראל. לפיכך בא כתוב ויחסו אחר אהרון. כלומר, הסבא שלו, אבי אמו, שיתרו, כי אביו אלעזר התחתן עם הבת של יתרו, הוא היה עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה, הוא אדם אלים. עבודה זרה היא לא רק טעות מחשבית, רוחנית, אמונית, תיאולוגית, אלא אנשים מתוכה מושחתים בשפיכות דמים ובגילוי עריות. לא רק מותר להיות שופך דמים, אלא אפילו מצווה מדי פעם לשחוט אנשים. ואם הבן שלך מעצבן אותך, כנהוג, תזרוק אותו לאש שם בגיא בן הינום. ואם אתה רוצה גילוי עריות, במקדש יש קדישות, שמעניין, קדישות. טמאות שנקראות אצלם קדישות. וזה לא רק מותר, זה עבודת האליל. אז יתרו, סבא שלו, הוא היה עובד עבודה זרה, לכן זורם בעורקיו של פנחס דם אלים. ומכאן אנחנו נוגעים לסוגיה כבדה מאוד של מנהיגי ישראל, וגם לנו יהודים פשוטים. קנאות או סובלנות? מול תופעות קשות שיש בעם ישראל וגם בארץ ישראל, האם צריך להכיל, לחכות, לאהוב, ללטב, או צריך תקיפות, לדפוק על השולחן ולסוק? זה רע. לא אמרנו להרוג, אבל להרוג במילים. אלה אומרים ברכו ואלה אומרים ברכו. אם אתה תקיף, אתה שולל בכל תוקף את הרע. פנאטי, שונא אדם. אם אתה עדין, אתה מכיל, נותן לגיטימציה לרע. רפורמי אחד הסתבר. תשובה: זה תלוי במצבים. יש מצבים שצריך סבלנות, שלום, יש מצבים צריך מלחמתה של תורה.
דוגמה, פנחס הרג את זמרי בן סלו, אבל כאשר שבטי ישראל בסוף ספר יהושע עלו על בני גד ובני ראובן, כשהם הקימו עבודה זרה שם, בא פנחס, הקשיב להם, הם אמרו לא, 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 זה לא עבודה זרה, זה כדי שידעו שאנחנו יהודים. בסדר, הציל פנחס ממלחמת אזרחים. אז הוא כן אדם לא, לא תקיף. משה רבינו מחל לשוטרים שהעליבו אותו. מי אתה? מי לשוטר? לא לשוטרים, ליהודים שרבו. מי אתה? מה אתה? לא אמר כלום. מחל. התפלל עבורם. אבל, וגם למרים. מה תדבר מרים? לשון הרע. הוא לא אמר מילה. ואיש משה, ענב, מכל אדם אשר בני אדמה. הקדוש ברוך הוא לא מחל. אשר רבינו מחל. אבל הוא שבר את הלוחות. למה לשבור? למה לא לחבק? משה רבינו קצף על אלעזר ואיתמר. ומשה רבינו קצף על פקודי אחי. זה אותו משה רבינו. זה אותו משה, זה אותו פנחס, ויקח רומח בידו. והוא עשה שלום. מביך. יש הרבה דוגמאות על איך אנשים היו קשים ואיזה חורבן הם הביאו. קין, עשיו שונא ליעקב, משה רבינו צעק שמונה המורים, זה היה טעות. גם קין, גם עשיו. שאול הרג כהני נוב, גם טעות. דוד החליט להרוג נבל הכרמלי, רק אביגיל הצילה אותו. ברוכה תאמר שהצלת ידי מדם. יואש הרג זכריה הכהן. אתה רואה איך התקיפות הזאת הביאה חורבן. ראובן שיקח חמת השבטים, לא, לא נהרוג אותו בבור. יוסף סלח לאחיו, ושאול סלח למבזים שאומרים, היו אומרים, מה יועילנו זה? והיא כמחריף. ודוד לא אמר מילה נגד שאול, גם נגד שימי בן גרה. מסכל ומקלל על החומה. אמר אבישי בן זכויה, זה לא הרב אבישי זכויה, זה אחר, הוריד את הראש לכלב המת הזה. אמר דוד, עזוב, השם אמר לו, קלל.
אבל שמואל הנביא וישסף אגג לפי חרב. ודוד הרג מי שבישר לו ששאול מת. הרג רוצחי איש בושת. אליהו הנביא הרג את נביא הבעל. הבנתם את העיקרון? שיש סיפורים הפוכים לגמרי. מסילת ישרים, סוף פרק י"ט. צריך לאהוב את כל עם ישראל. צריך לאהוב את הרשעים. צריך לכפר במעשיו על הדור. צריך לזכות את הדור. צריך להגן על הדור. אין הקדוש ברוך הוא חפץ באובדן הרשעים. משל לאבא שאוהב, מי שאוהב את בניו. אבל זה אותו מסילת ישרים, אותו פרק י"ט. אהבת השם זה כולל קנאות, לקנא לשם קודשו, שונא את משנאיו, הוא מנסה להכריע אותם. כדי שתהיה עבודתו יתברך נעשית וכבודו מתרבה. משנח השם אשנא, כנו קינאתי, כל זה הוא מביא, כנו קינאתי לשם צבאות תחת אשר קינא לאלוהיו, ומי שיש בידו למחות ולא מוחה הוא נענש ויוסריה כאיילים. מה אייל הזו מטמינה ראשה בסלעים? כך השרים רואים קטסטרופות, שמים ראשם בחול, מתעלמים, אז הם ישלמו ביוקר. ומי שאוהב את חברו לא יסבול שמחרפים אותו, ועוזבי תורה יללו רשע, ושומעי תורה יתגרו בם. להתגרות אין הכוונה להוציא להם ללשון, אלא להוכיח. אנחנו באמת לא מבינים. אותו מסילת ישרים אומר בסוף פרק י"ט, מי שאוהב אדם אוהב את בניו. ואיך האדם הזה אוהב אותו שאוהב את בניו? אמצע פרק י"ט, מי שאוהב חברו לא יסבול שמחרפים אותו. אז מי שאוהב את השם הוא לא יכול לסבול שמחרפים את השם. עד כאן ערפל קרב. כמו שאנשים אומרים, אתה יכול לומר מה שאתה רוצה, כך אומרים הכופרים, תמיד תמצא מקור בתורה. זה נכון, כי התורה כוללת את הכל, אז ודאי שתמצא בתורה. אבל לא תמצא בתורה אחדות ההפכים. זה תמצא בגמרא. משנה כזאת, משנה כזאת. רגע, שנים, זה בזה, זה בזה. תוספות, יש סתירה גמרא גמרא. אין סתירה, זה בזה, זה בזה. הכל נכון. לא כמו האדם הזה שלא אהב להתאמץ בישיבה, כל תוספות קשה היה גוזר במספריים, שם בגניזה. אמר לו אחד מחוקם, ומה עם התוספות בצד השני? ענה, אוי לרשע ואוי לשחד. אז זה לא הולך ככה. תוספות אומרים, זה נכון וזה נכון, אבל זה לא אותו מקרה.
איך נתרץ? שני תירוצים. תירוץ ראשון, תלוי אם מבזים אותי או מבזים ריבונו של עולם. אם מבזים אותי, עזוב, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ומהם משיבים, עושים מאהבה ושמחים בייסורים, עליהם נאמר אוהב כשאת השמש בגבורתו. יש את, הסבירו מה זה קשור לשמש. אדם חם לו כוסה לשמש, קר לו כל היום מהבוקר עד הערב כועסים על השמש. השמש, הוא שותה, הוא לא אומר כלום, הוא ממשיך להסתובב, היה יכול לומר, לא מצא חן ביניכם, לא, אני הולך. יהיה פה קור, יהיה פה מה, ואני מתקרב. לא, סופג עלבונות, לא אומר מילה רעה. גם הירח, אמרה, מה זה? שני מלאכים אי אפשר בכתר אחד. מתי את עצמך, ומה אמר השמש? שום דבר, ספג את העלבונות. ביזו את שאול, ספג את העלבונות. ביזו את דוד, כללה נמרצת, נמרצת, נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. זה הכל, רק זה. יצא בזול, והוא שתק, הוא לא אמר, זה נגדו אישית, הוא לא אומר אבל אם זה נגד ריבונו של עולם, זה חשבון אחר. הקדוש ברוך הוא מינה אותך בשמו לומר למי שמבזה את הקדוש ברוך הוא, לא נורא, כולם טובים, וכן הלאה. זה לא הקדוש ברוך הוא. הוא אומר מסילת ישרים, זה חורבן העולם. זה חורבן התורה, זה חורבן היהדות. פרשת קורח, האדמה תבלע אתכם. על המקום. מה, אתם אומרים שהתורה זה המצאה של משה רבינו? כבר לא תגידו יותר. כלום, הם לא אומרים יותר. זה לא דבר שאפשר סבלנות דברים כאלה. החילוק הזה נמצא בין השאר בספר מספיק לעובדי השם של רבי אברהם בן הרמב״ם בשער ה... שכחתי. שער הקנאות, או שער הסבלנות, שערכתי איך הוא נקרא, אותו דבר, סבלנות, קנאות. אגב, הזכרנו סובלנות, צריך סובלנות. מי שלא סובלן, אלה שסובלנים עושים לו את המוות. הבנתם את הבדיחה? אלה הסוטים אומרים, צריך לקבל את האחר. אני אחר. אז תקבל אותי, בסדר? ואני חושב שאתם סוטים. תקבל אותי. לא! מה לא? מה לא? הקיצור, שכחתי על מה דיברנו. אורות עמוד קופלמת. קנאות, ודאות, כלליות. הבנתם? שום דבר. ככל שדבר יותר כללי, הוא יותר ודאי. אם יש לי פירוש, מילה בתנ"ך, וזה מסביר מחצית המקומות, זה לא הכל לגמרי ודאי. מסביר מקום אחד, חלש. מסביר כל המקומות, ככל שזה מסביר יותר, יותר ודאי. הוא מביא משל, אסטרונומיה ישנה.
שכדור הארץ במרכז, שמש מסתובבת. לא הצליחו להסביר המון דברים. דחוק, דחוק. אסטרונומיה החדשה, הכל מוסבר. יש לנו רעיון, אנחנו אנשי האסטרונומיה הישנה. אנחנו פתוחים. אנחנו שומרים על הישנה, וגם מקבלים את החדשה. אבל אנחנו, האסטרונומיה החדשה, לא מקבלים את הישנה, כי אנחנו מסבירים את הכל. הם לא מסבירים להסביר את הכל. מה למשל? נראה אם. הכוכבים מסתובבים מסביב לשמש. גם כדור הארץ. אז יש כוכב שמסתובב, אני רואה אותו, עובר מהר, חוזר בצד השני, ומה הולך פה? אני רואה שהוא לא מסתובב מסביב לכדור הארץ, כי הוא במקום אחר וזה, הוא מסתובב מסביב לשמש, גם אני. אז לפעמים הוא עוקף אותי, לפעמים אני עוקף אותו. מה הם הציעו? אפיסיקלים, ווסס אפיסיקלים. גלגל אופניים, נוקחים, מסתובב. מבריגים על הגלגל הגדול, גלגל קטן, מסתובב. הגלגל הקטן מסתובב, הגלגל הגדול מסתובב. יוצא שהנקודה על הגלגל הגדול, הקטן, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, הבנתי? ככה זה הכוכבים. איזה גלגל גדול, איזה גלגל קטן, איזה שטויון, איזה שטויון. כלומר, אבל לא הייתה להם ברירה, בסדר, אני לא כועס. אבל עכשיו יש אסטרונומיה חדשה, מה, מה, מה אתם רוצים? אותו דבר. אדם, יש לו אמונה חלשה, אולי כן, אולי לא, אז הוא סובלן. הוא אתאיסט, אבל הוא אוהב את המאמינים. הוא לא מקיים מצוות, הוא לא מקיים מצוות. הוא לא בטוח, אז הוא פתוח. אבל מי שבטוח, הוא לא יכול לקבל את השיטה השנייה. כי השיטה שלו ודאית. וככל שדבר הוא ודאי, יותר הוא קנאי. לאו דווקא קנאי לזרוק אבנים על האסטרונום השני. פעם היה אחד מברסלב, תמיד היה בא אל השיעורים וזה. יום אחד היה פה בפרוזדור, הוא אומר לי, מי מסתובב מסביב למי? אמרתי לו, מחלוקת החכמים. לא רציתי להתעמת איתו. הוא אומר, רבי נחמן אמר שכדור הארץ הוא המרכז. ידעתי שזה מה שיגיד. אמרתי לו, אין מחלוקת. מה אין מחלוקת? תראה. אין נפקא מינה. אם אתה הולך מפה לפנימיה, או אתה עומד במקום, והאדמה מסתובבת תחתיך, ואתה מגיע לפנימיה. היה מאושר, ניצלתי את כבודו של רבי נחמן, חוץ מתלמידים שעמדו מסביב, ופקפקו בעיניהם על מה שאני אומר, אבל הבינו, צריך לכבד כל אדם. הקיצור, כלליות, ודאות, קנאות. ולכן אלקנו ונוקם. למה? האלילים, יש המון אלילים. 30, 40 אלילים. אצל היוונים, אצל ההודים, אלפי אלילים. וכל אליל, מרחבי את השני. נכון? כי הכל הבל. אבל אנחנו השם אחד ושמו אחד. משל למה דבר דומה. שתיים ושתיים זה ארבע. חמש. ארבע. תראה, אני אומר חמש, אתה אומר ארבע. צריך פתיחות. צריך הכלה. בוא, נבוא אחד לקראת השני. ארבע וחצי. ארבע.
אני בא לקראתך, אתה עקשן, אבל בשביל השלום, 4.2, 4, אי אפשר לדבר איתך, אתה פנאטי, טוב, תראה, 4.1, 4, אתה פנאטי, אתה שונא בני אדם, אבל מה נעשה? שבאמת 2.2 זה 4, מה אתה רוצה לעשות, מה אתה רוצה? זוכרים את הסיפור שסיפרנו על 2.2 זה 22 או 2 זה 4. אבל ודאי. אז אתה קנאי. לא קנאי זורק אבנים, אבל אתה קנאי. אתה לא מקבל דעות אחרות. אפילו היום אחד שואל אותי. כן. היהדות היא כללית. לא יודע מה הוא מתכוון. אז למה לא לקבל את התנועה הרפורמית בפנים? למה אתה לא מקבל? אתה פנאטי. תלוי אם אתה קורא יהדות. אם יהדות זה עם ישראל, ודאי עם ישראל. מקולגלים, מבולבלים, אבל עם ישראל. אבל אם אתה אומר שיהדות זה התורה, הם לא התורה, נקודה. הם לא זרם לגיטימי בתורה. כי הם כופרים שהתורה ניתנה מפי ריבונו של עולם. אלא זה טקסט יהודי מכונן. ומחציתם של הרבנים הרפורמים לא מאמינים בשם. אז מה זה זרם בתורה? לא מאמינים בשם. אז רגע, רגע, אם אתם לא מאמינים בשם, אל מי אתם מתפללים בבית הכנסת? חוויה דתית, מוזיקלית. חוויה דתית בלי ריבונו של עולם? כן, מה זה קשור? אין, לא יכול לשאלתי על זה. יש לו חוויה דתית, מוזיקלית. יש אנשים אוהבים בראש חודש לנגן, בהלל, לה לה לה, יש שם חוויה דתית. לא, חוויה מוזיקלית. אי אפשר לנגן לחשוב למילים. יום אחד הייתי בקיבוץ, קיבוץ שכן, השומר הצעיר הזמין אותי, בוא לתת שיעור. בבקשה, באתי לתת שיעור, זה היה מלכודת. זה היה כזה סימפוזיון, פאנל. היו שני רבנים רפורמים. יבוא מאמריקה. יבוא חדש. טוב, אני לא יכול לקום ברוגז. אמרתי להם, פסוק, דברו ראשונים, כי אתם המרובים. חייכו, לא ידעו מי אמר את זה. אליהו הנביא לנביא הבעל. אז הסבירו. הסבירו. שהיהדות זה ערכים. ערכים כאלה, ערכים, ערכים, ערכים. ערכים מאוד טובים, מאוד יפים, ערכים. ומשה רבינו בשביל זמנו, איש ערכים. אבל עכשיו התקדמנו, לעומת משה רבינו. משה רבינו, תראו, צוחקים עליו. הוא חשב שהאל צריך בית. טוב, זה כבר עבר כל כול. אמרתי להם, הוא לא תכנן טוב את הבית. אמרו לי למה, אין שם שירותים בשביל האל. אז מה, הוא עושה במכנסיים? כולם צחקו. אמר, עכשיו לגופו של עניין. אתם אומרים שהיהדות זה ערכים? כן. ומי שלא מקבל את הערכים האלה, הוא יהודי? לא. חבר'ה, שמעתם מה שהם אומרים עליכם? שאתם לא יהודים? לא, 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 זה לא מה שאמרנו. אז מה אמרתם? שיהדות זה ערכים. ומי שלא מזדהה עם הערכים, הוא יהודי כן או לא? מבחינה מסוימת, לא מבחינה, כן או לא? לא. שמעתם חבר'ה מה שהם אומרים? היה לי מאוד לא נעים, אבל מה אני יכול לעשות? בסוף, זה נמשך שעה וזה. בסוף, אחד מהשומר הצעיר קם, אומר, תראו חבר, זה הדתי, אני. הוא אומר כל מיני דברים מעניינים, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, אבל הוא אומר משהו. אבל מה אתם אומרים? בתורה מה שרוצים לוקחים, מה שלא רוצים לוקחים. זה חשבנו לפניכם, אתם מיותרים. הרג אותם לגמרי. אז מה? ודאי זה לא זרם ביהדות. הם לא מאמינים בריבונו של עולם, ולא,
וחציים. והם לא מאמינים שהתורה מן השמיים, אלא זה טקסט. איך קוראים היום? נרטיב. כי אם מדברים לטינית זה יותר יוקרתי. נרטיב זה סיפור. כל מה שאתה רוצה מתקבל, למשל, יש לי תוכנית מחר, אג'נדה. אג'נדה זה משהו רציני. תוכנית. וכן הלאה. אתה רוצה לשתות איזה משקה? יפה. אבל דרינקים זה הרבה יותר טעים. הבנתם את העיקרון. ואם אתה אומר לחברך שלום, יפה. ביי. או, זה. הוא אומר משהו. טוב, מחלה. לא יכול לדבר עברית. יש שיר כזה. Hebrew man. Speak Hebrew. הוא צודק. אמנם אומר את זה באנגלית, אבל אם זה מה שהוא אומר, איש עברי דבר עברית, אנחנו מוכלים לו. לכן, מי שהורס את התורה ואת האמונה ואת עם ישראל ואת ארץ ישראל וכל מה שאתה רוצה, צריך להיות קנאי. אבל אם זה נגדי אישית, לא אכפת, אפשר לוותר, לא נורא, ראובן, הוא וזה, יוסף, סלח לך, בשביל מה לעשות עניינים, שאול, סלח למבזים, דוד, סלח, סלח. אבל יש מצבים, הוא לא סלח. קיצור, עלבון אישי או עלבון לקדוש ברוך הוא. עלבון לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לסבול שנייה אחת. אני לא מדבר שאחד מעליב את הקדוש ברוך הוא, אתה מעליב אותו בחזרה, אז הוא מעליב בשניים. אז מה עשית? בספר צבי לצדיק של הרב צבי יהושע ניכל שפיר, רבו של הרב חרל"פ, זה קונטרס. בסוף הספר, זה נקרא אמרות טהורות, בסוף הספר צבי לצדיק קורותיו. הוא אומר, אם מבזים תלמיד חכם, מי ששותק, הוא נענש. אבל בימינו, מבזים תלמיד חכמים, אנחנו שותקים לפעמים. למה? למה אתה מבזה את החכם הזה, אומר עליו ככה? אני אומר עליו ככה, עוד לא אמרתי כלום, ושופך ושופך. תשתוק. זאת אומרת, תשקול היטב. לפעמים, איך אומרים, אל תרד לרמה הזאת. אל תענה. תתעלם. אז הוא אמר, אל תענה. אתה עונה, אתה עושה אח שווה, נקרא בהלכה. טוב, אבל זה לא הסוגיה שלנו. איך להגיב? אני רוצה לשאול. איך זה בא לידי ביטוי? איך אפשר להיות קנאי בצורה באמת? הרב הביא רק דוגמאות. איך אפשר להיות קנאי בצורה? הרב הביא דוגמאות שזה לא. מה כן? הבאתי דוגמאות. רוצה דוגמאות שזה כן? היום, אני אאמין. פנחס רק הרומח בידו? ביישוב אחד, שכחתי איזה, אולי תפוח, היה פנחס אחד שם. והיה זמרי בן סלו אחד, יהודי מרוסיה, נשוי עם גויה. הלך הפנחס עם סכין להרוג אותו. אלא הזמרי, הייתה לו חגורה שחורה. הוא ריסק אותו, וריסק לו את העצמות, והפנחס על כיסא גלגלים. וזה לא היה נכון. הוא לא היה נשוי עם גויה, היה נשוי עם יהודייה. אבל היא לא ידעה לדבר עברית, נו, אז מה? אז לכן, ראה, הוזהרת. פעם שאל אותי אחד מלמד בתלמוד תורה שלנו, ילד אחד נתן מכות רצח לשני, איך להעניש אותו? אמרתי, ומה שני עשה לו? כלום.
ומה הוא אמר לו? אמר לו, אתה גוי. אז אתה רוצה שלא ירביץ לו בחזרה? יותר חמור, הוא אמר לו, אתה גוי, בשביל כל הכיתה. טוב. בכל זאת אתה שואל איך. אז אמרתי... איך זה בא לידי ביטוי? לא, לא, אל תיקח רובה. זה לא הרבה, יש משהו שכן. אתה יכול לשסף את הגג לפיך. יש אפילו יותר מודרני עכשיו. יש נשק אוטומטי. על ערבים. למה? למה? למה לראות על ערבים? הם בצלם אלוקים. פעם היה רב אחד אמר, החזון איש אומר, לא, לא, אין בימינו מורידים ואין מעלים לגבי הכופרים. הם לא אנשים רעים, הם מבולבלים, הם לא מבינים, מבולבלים. אומרים אותו דבר ערבים. הם מבולבלים, הם לא מבינים, הם חושבים שארץ ישראל זה שלהם. צריך להסביר להם, להסביר. כתב הרב סיודה, רבי הרב סיודה, צריך להסביר להם בטנקים. אתם יודעים מוחמד, איזה אכזרי הוא היה. רצח אנשים, יהודים, שבטים יהודים, רצח את הגברים, אנס את הנשים, חתך את הראש, זרק את הראש בבור, דברים נוראים. לעומתו, החמאס, זה חמודים אלה. וזה צדיקי הדור, החמאס, לעומת מוחמד. יודעים למה? כי אנחנו מחנכים את החמאס. יודעים איך מחנכים? לא? עם רובים, זה מחנך. אז אתה רוצה לראות, תראה עליהם. אבל אנחנו לא מדברים על הגויים. לא מדברים על עם ישראל. כן, זה דבר ראשון. דבר שני. השבטים היו מבזים את פנחס. ראה בן פוטי זה וזה. ייחס אותו הכתוב בן ארון או אבשלום עוד אבשלום. אז השבטים שביזו אותו, צדקו או לא צדקו? לא צדקו. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, אני נותן לו בריתי שלום. אז הקדוש ברוך הוא צדק. למה? כי הוא עצר את המגפה. כמה אנשים מתו במגפה? 24,000. וכמה הרגו איש את אחיו? מי? שרי עשרה. שרי עשרה, כמה יש? 60,000. שרי 50? 12,000. 72,000. שרי 100? 60,000. שרי 1,000? סך הכל לא זוכר את החשבון. 78,000. כל אחד הרג אחד, שתיים. 176 פלוס 24,000, 200,000 אנשים, וזה המשיך. אז פנחס הוא קיניצי, אז מה אתם מבזים אותו? אני לא כבר לא מבין, והקדוש ברוך הוא צריך לייחס אותו לאהרון הכהן. אבל הוא הציל. אנשים נופלים, נופלים כמו זבובים. אני לא מבין. את השבטים. ואולי תשאלו אותם ישירות. אני לא מבין את השבטים. היו השבטים מבזים אותו. בן פוטי זה, למה אתה מעניין בן אדם? תשובה. הם לא ביזו את המעשה. הם ביזו את הכוונה. הוא עשה, הוא לא מעשה טוב, אבל המניע היה אלימות. הוא רחב על המקרס. הרי מעשה נשפט לא רק על פי המעשה, וגם על פי הכוונה. דבר שמתכוון, דבר שאינו מתכוון. גורר אדם מתקניתה כי זה בספסל, ולא מתכוון לעשות חריץ. פסיק ראש זה נשחדה, פסיק ראש זה דוני נשחדה. מנחה שצריכה לגופה,
לא אחרי שנצחה בגופה. מתעסק. המון גדרים. אותו מעשה בדיוק. לא אותה כוונה. אז יש הבדל גדול. אם אדם הוא קנאי, כי הוא עצבני, עצבני, זה רק לפסיכולוג. או אדם הוא קנאי, כי צריך. הרב קוק, אני עדין. אבל לפי המשפט, סטבסקי, הוא הופיע בבית המשפט. הוא צעק שם על השופטים הבריטים בצורה נוראה ואיומה. מאוד הופתעו. וכשהוא היה אברך צעיר, היה בית כנסת גדול פה, שם, אחד ארגן פה מניין, תמיד חכם, אולי הרב, ואחד אחר, עשיר, ארגן פה מניין. ולא היה מניין לא לזה ולא לזה. עשיר לא הבין, עשה סיבוב, צעק על הרב, אתה מפריע לי להקים שם מניין. ניגש אל הרב הרב קוק האברך, נתן לו סטירת לך. אחר כך הוא הסביר לרב סיודה. נתתי לו סטירת לחי, לא בגלל שהתרגשתי. זה היה מתוך קרירות שכלית. זה מה שהייתי צריך לעשות. קרירות שכלית. זה מה שהשבטים חשדו בו. וזה לא נכון. גם פנחס אתה מתוך קרירות שכלית. איך אתה יודע? הוא שאל את הסנהדרין. הוא שאל את משה רבינו. הלא נמתנו רבינו. קנאים הבועל קוטית בפרסיה, קנאים פוגעים בו. ויקום מתוך העידה הסנהדרין. אמר לו משה רבינו, קריינה ואיגרת להווה פרוונקה. קורא איגרת, יש עליה. אמר לו משה רבינו ללכת. למה משה רבינו בעצמו לא עשה? דנים בזה, מפרשים, זה הנושא שלנו. הוא עשה מתוך קרירות שכלית. הוא לא עשה מתוך שנאה. הוא עשה מתוך אהבה. אבל מתוך אהבה. הוא שואל מה לעשות. מה לעשות? למחות. מה אתה רוצה לעשות? רומח. אלא אתה שולל. אתה אומר, זה רע. זה רע, זה רע. אבל אתה גם מסביר למה זה רע. כי אתה אומר, זה רע. הוא אומר, למה אתה מחר לשבת? מחר למות יומת. יגיד, תמות אתה ותן לי לחיות. זה לא מועיל. אבל אתה לא יכול לומר לו, זה טוב. איך תאמר? איך תאמר איך שאתה רוצה לומר? זה נושא אחר. מה זה הסיפור? איש אחד הלך ברחוב עם סיגריה בשבת, פגש אותו רב ארי לוין, אמר, שבת שלום. נבוך, זרק את הסיגריה. בסדר, אם זה מספיק, לא חייבים לצעוק עליו. אבל יש דברים רעים. אז יש רב, הוא אמר על אלה שהם סוטים וצעקו עליו וזה, והם לא סוטים? מדי שהם סוטים, אז מה אתה רוצה שיגיד? לא, הם חמודים, הם שונים. לא נכון, הם סוטים. לא אמרתי לקחת רומא. אולי צריך לאהוב אותם, אולי הם מסכנים, אבל הם סוטים. צריך לומר דברים ברורים. ולא לתייר, כמו שסיפרתי. פעם הייתי ברדיו, עם עוד רב, מודרניש. מישהו ברדיו העליב אותי נורא, וכמובן לא עניתי. אמר הרב השני, אמר לו, איך שאתה מדבר זה לא מקובל. אבל אם זה היה מקובל, אין בעיה. מה זה אומר זה לא מקובל? אסור לו להעליב אנשים, אז מה זה? היה צריך לנזוף בו. אבל מילא שטויות. אבל לפני כמה חודשים, רב באנגליה נתפס שהוא נעף עם אחד האנשים בקהילה. תפסו אותו על החם, הוא הודה. ואמר, אני מודה שעשיתי דבר לא מקובל.
זאת אומרת, זה לא מקובל. זה חי במיתות בית דין. מה כתוב בתורה? מי שישכב משכב זכור, זה לא מקובל. ודאי זה לא מקובל. כי יהרגו אותו, ואחר כך זה לא... לא מקבלים. מה זה? התורה מדברת רחל בדידך הקטנה. ידוע. קושיית הרזה. ריש פסחים. עיקם הפסוק 8 אותיות. הבהמה אשר איננה טהורה, ולא אמר, בהמה טמאה. לא יפה, בהמה טמאה. מה אתה מעליב את הפיל? יפיל אליו. בהמה שאיננה טהורה. מקשה הרזה, תפתח פרשת שמיני. טמאה, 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 טמאה. אומר, כי זה נפקא מינה למעשה. שם זה לא נפקא מינה. הטבע זה לא בשביל לאכול. אסור היה אחר גם לאכול בשר. אז למה לא אמר טמאה? אבל עכשיו פרשת שמיני זה מה שקשר או לא? אתה לא יכול לומר, זה בשר לא טהור, לא קשר. תגיד, זה טרף. יש סיפור על המגיד מדובנה. משל, הגיע לעיירה, בא לבית הכנסת, נתן מנחה, התפללנו. איי, איי, איי. אולי אפשר עוד מניין? תשע. ובחוץ, זה חיים גנב. חיים גנב. אתה קורא לו חיים גנב? אתה ראית את הגונב? אתה ראית את... אז אם אתם רוצים שם רע ליהודי, תקראו לו. שולמעלייכם רב חיים. מי חיים גנב? רב חיים. כל יום הוא בא להתחילה, רב חיים, רב חיים. יום אחד אומר, תראו, אני פה בשליחות, אני צריך להביא כסף לפדיון שבויים מחר, אבל טוב לי פה. אולי יש מישהו שליח נאמן יכול להגיע לשם? אמרו לו, כן, העגלון, רב חיים. אמר, מי זה רב חיים? זה רב חיים. זה שיש לי מיליאר. אתם לא נורמליים? אדם שחשוד בגזל, אתן לו כסף של פדיון שבויים? נפלתם על הראש? אבל הרב אמר, רב חיים, זה לא נוגע למעשה. אבל פה זה נוגע למעשה. רק צריך לומר דברים ברורים. לא לומר בערך. איך קוראים לזה? New speak. שיר חדש. לא אומרים, זה רע. זה לא בדיוק כל כך טוב. גמרנו. מחקת את הכל. הוא אכל טרף. תראה, זה לא בדיוק מהדרין. לא, זה טרף. נקודה. לכן, צריך לומר דברים ברורים. מותר, מותר, אסור, אסור. לא להעליב אנשים. לא אמרנו להעליב אנשים. אנשים מסכנים. מבולבלים על כל הראש. מה נעשה? אמנם זה לא נעים. זה לא נעים מה שפנחס עשה. למי לא נעים? לפנחס. עשה שלום בין השבטים. זה נעים. אבל העולם הזה הוא לא עולם נעים. שמתם לב? זה לא לונה פארק. זה לא גן שלשו עם העולם. גם לפרט לא נעים. הוא חולה, הוא זה, הוא זה. לא נעים. לפעמים הניסויים, זה לא נעים. לא בישיבה הזאת. זה לא נעים. בפרנסה זה לא נעים, ובחלות זה לא נעים. רוצים עוד רשימה? דברים לא נעימים בעולם הזה? וגם להתנהג כלפי הזולת, לפעמים זה לא נעים. אבל חייבים. פעם רבינו הרב ציודה סיפר את זה הרב רמר זל. זה בספר שלו, גדול שימושה. רב ציודה לקח אותו. ואין לו טענות קשות עליו. חיבק אותו חזק חזק. וביד שנייה נתן לו סתירה נוראה. זה לא סותר. הוא אוהב אותו. אבל הוא מכה אותו. אבל בי שזה לא נעים. דנים אדם למוות. הדיינים לא אוכלים כל הלילה. הם לא עושים חגיגות. האבא מכה את בנו, הבן בוכה. גם האבא בוכה.
הוא לא שונא אותו. אבל אפשר לתת לו לעשות כל מה שהוא רוצה. לכן, קודם כל אמרנו, חילוק ראשון. מעליבים אותך, נעלבים ונמלבים. אבל שם טוב היה אומר, מי שעושה עבירות, מגיע לו ייסורים. הייסורים הכי טובים, קטן וקומפקטי, שאין ביטול תורה, אין ביטול תפילה, אלבודות. אנא, התפללו כל בוקר, שיעליב אתכם. אל תתחילו להתפלל, זה בא לבד. זהו. היה רב ששנא אותו, שנא, התנגד לו. כל פעם מישהו נסע לשם, תספרו לו שעשיתי זה וזה, שיהיה לו עוד עילה להעליב אותו. בסדר, נעלבים. הרב שטיינמן, כתבו מול הבית שלו, שטיינמן שווה שטן מין. זה הכל, שטן מין. הוא אמר, יודעים מי כתב את זה? כן, וגם הדפיסו, איך קוראים לזה? פליירים. יש לי אחד בבית. פשקווינים. ראיתם פשקווינים? שטן מין. הוא אמר, יודעים מי הדפיס? כן. תנו לו כסף. למה? אני עושה עבירות. מגיע לי ייסורים. אבל אני זקן, אין לי כוח. הייסורים האלה לא מתישים כוח. תנו לו כסף. מבינים מה זה הנעלבים ולא מבינים? אבל אם זה נוגע לכבוד שמיים, זה סיפור אחר. אף על פי שגם הקדוש ברוך הוא מן הנעלבים ואין המולבים. ספר תומר דבורה לרבי משה קורדברו, שער א', הקדוש ברוך הוא מחיה את כולם. הוא נותן חיים לכל אדם. כל שנייה, לכל אדם, לעץ, לצמח, כל שנייה ושנייה, חיות אלוקית. ואם הוא מפסיק שנייה אחת, הכל חוזר לתוהו ובוהו. ירבעם מנבט, הושיט ידו, תתפסו אותו, את הנביא עידו, וופ, ותיבש ידו. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא. זה מספר חלות. אדם, אתה נותן לאדם חיים וכוח ובריאות והוא משתמש בזה נגדך. מי שמשתמש נגדך, סגור לו את הברז. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. אומרים המלאכים לקדוש ברוך הוא, אתה מלך נעלב. הוא אומר, נכון. אומר הרמ"ק, אתה מבין איזה סבלנות של אותו שוער יש לריבונו של עולם? סוף הפרק. וככה ינהג אדם. שאם הוא עושה טובה לבן אדם, והבן אדם משתמש בטובה הזאת נגדו, ימשיך לעשות לו טובה. כמובן זה לא נפסק בהלכה. ספר תומר דבורה, זה ספר מוסר לאלה, לאלה, לאלה. יש שלומדים אותו בסרט ימי תשובה, כי אי אפשר... עשרת יום התשובה. אז גם הקדוש ברוך הוא סופג עלבון. אבל לא סופג עלבונות שלנו. מרים דיברה נגד משה רבינו, מיד הקדוש ברוך הוא איניש. אבל עלבון שלו הוא סופג. אנשים אתאיסטים אומרים אין אלוהים, אין אלוהים, סוגר את הברז. לא. סופג עלבונות, אומר הרמ"ק, לא ישוער, לא ישוער. אז זה החילוק הראשון. החילוק השני, גם מה שאדם הוא תקיף. לא רתיחה, לא כעס, לא התרגשות. שיקול. אחד, פגע במלך. המלך הזמין אותו, חקר אותו, אמר, תוציא אותו החוצה. למה? אני מרוגז עליו. אני לא מסוגל לשמוע. לפעמים הייתי מלמד מורים
שכחתי איך קראו למקומים כאלה. שנים. אתה מורה. תלמיד בא, מושך לך בזקן. מה אתה עושה? אם אתה שותק, אתה לבוז. אם אתה כועס עליו, אתה לבוז. מה אתם עונים, עונים, עונים? אתה אומר לו, בשקט, תבוא למשרד שלי בחמש. אז קודם כל עד חמש הוא מתבשל. ובחמש אתה אומר לו, יש לך בעיות בבית עם ההורים? הבנת? אבל בשביל זה צריך לגדל זקן. אי אפשר ככה. לא צריך להיות מורה. טוב, ניתן לו צ'אנס עוד שנה. אז זה לא כעס. הכעס. כל הכועס קובע את עבוד הזרה. כעס זה מין, כזה מין רגש אלים שסוחף את כל האדם ואומר שטויות ואחר כך הוא מצטער. לא. שיקול זה מה שצריך. לכן לפעמים צריך לחשוב. כן? קינה צריך להיות מדויק. למה אליהו הנביא ננזף? כנראה כי היה שם ערבוב של כעס. קצת. פירוק. אותו בן אדם, הוא לא מתנהג כל רגע אותו דבר. למשל הבן אדם הזה, יש רגע שהוא בחור טוב, יש רגע שהוא בחור עוד יותר טוב. אז אותו בן אדם, אדם, זה לא קרטון. עליות, ירידות, עליות, ירידות. גם משה רבינו כעס שלוש פעמים. הוא כעסן, הוא לא כעסן. הוא כעס שלוש פעמים. אתה מרגיז אותי כבר עם השאלה הזו. הוא כעס, הוא לא כעס. היו שלוש בנים. אז נכון. מי רצה עוד לשאול? אבל יום הייתי נכנס היה משהו קטן, נכון? של קינה, של כעס, כי רק השם יכול לחוס לי יום. נכון. קינת אדם תמיד מעורב משהו. קדוש ברוך הוא לא. ודאי, הוא אלקנו ונוקם, ודאי הקדוש ברוך הוא, זה לא מעורבב. אז זה הדבר השני, זה תלוי במניע. וכשאדם מסלק את המניע הזה, רוב הקנאות נופלת. כי הוא חושב, באמת, זה טוב, זה יועיל, אין פתרון אחר, באמת. אחד סיפר לי היום סיפור. הוא אומר, אשתי, היא מרגיזה אותי, אז אני מתרגז עליה. מה לעשות? הוא שאל איזה חכם סיני, לא יודע. אני נותן לך מים קדושים. כשהיא כועסת עליך, אתה שם מים קדושים בפה, מחזיק 20 דקות, ואחר כך אתה יכול להגיד. כמובן, תוך 20 דקות הוא נרגע. אחרי חודשיים אומר, זהו, נגמרו לי המים הקדושים. עכשיו אתה יכול להמשיך עם מי ברז. המורה אמר בכיתה, לפני שאתה מדבר, תסובב את הלשון בפה 7 פעמים. ככה אדם יש לו, למחרת הוא רואה שכל הכיתה עושה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ארבע, שבע, המעיל של המורה עולה באש. אז לפעמים זה לא ככה. אומרים שהאנגלים הם כאלה פלגמטיים,
הגויים, האנגלים, ההולנדים וכן הגויים. אז יש האנגלי ובא למלון. או, אפשר לקבל כוס מים? בבקשה. אחרי 5 דקות. I'm sorry. אפשר עוד כוס מים? אחרי 5 דקות. סליחה, שאני מתחיל. עוד כוס מים. בפעם החמישית, אומר, מה אתה עוד כוס מים? או, למעלה יש שריפה. אז זה לא... הזמן. אבל... זה לא אומר שהוא כועס. הוא זריז. צריך להיות זריז. אבל על פי רוב, לפני שאדם מדבר, הוא חושב, זה חוסך ממנו הרבה. אחד מן הסודות הגדולים, תחשוב לפני שאתה מדבר. תחשוב. סוד גדול מאוד. זה מוריד את הרוב. אדם רואה בשביל מה. לא יצא מזה כלום. עד כאן היום, בעזרת השם.